היי, אני שי, אני בן 21 מרמת גן. אני הולך להופיע השנה בפסטיבל קיי-פופ. אני הולך לרקוד משאפ לכל השירים של טווייס. בחרתי להופיע עם השירים האלה כי אני אוהב את טווייס ואני אוהב את כל השירים שלהם ואת כל הריקודים שלהם, והיה לי נורא קשה לבחור אחד להופיע איתו. אז בעזרת חברה טובה ערכתי את השירים, זה נכון, היא ערכה אותם. ערכתי את כל 5 טייטלים שיש להם ועשיתי משאפ. אני ממש מחכה להופיע עם המשאפ הזה ובהצלחה לכל המתמודדים. ביי. 이러지도 못하는데 잘하지도 못하네 그저 바라보며 baby baby 매일 상처만의 이름과 함께 스마일은 안내 baby 아직 그리 모르는